דניאל, תודה רבה שבאת, שנתת לנו את ההזדמנות להכיר אותך. אני רוצה לתת כמה מילות רקע למי זה דניאל לובצקי וחברת קיינד. אני לא הכרתי, לא שמעתי על חברת קיינד עד לפני כמה חודשים, עד שקיבלתי את הלוז, את התוכן של הוועידה של Conscious Capitalism שהייתה בחודש עבר בשיקגו, וראיתי שדניאל לובצקי, היזם של חברת קיינד, הולך להיות הקינוט ספיקר. הדבר הבא שעשיתי להזמין את הספר מאמזון, הדבר הבא שקרה זה יום אחרי שקיבלתי את הספר, קיבלתי טלפון מדפנה, שאמרה לי שהספר הולך להיות מתורגם בעברית ודניאל מגיע, והציע לנו לעשות איתו אירוע. אני קפצתי על זה כמו על איזשהו תפוח אדמה לוהט. ואז מה שקרה זה שנסעתי בפסח לארצות הברית, לחופשה בהוואי, והתחלתי לחפש לראות אם יש שם בכלל קיינד, זה לא ניו יורק או סן פרנסיסקו, הוואי. ואז מה שקרה זה שאנחנו ראינו שאין נקודת מכירה שקיינד לא הייתה בה, ובן זוגי ואני התחלנו כמו מוקי אמוק, לא עד כדי כך, אבל פשוט התחלנו לנסות עוד טעמים ועוד טעמים ועוד טעמים, ובסופו של דבר גם קנינו חבילות הביתה, ועכשיו הן אומרות להיגמר, אנחנו לא יודעים מה נעשה. גילינו מוצר, גילינו סיפור מעניין, אבל גם מוצר מעולה. אז כמה מילים על חברת קיינד. החברה קיימת סדר גודל של סביבות 10 שנים, כאשר מדי שנה מאז הקמתה היא מכפילה את המחירות שלה. תוך פחות מעשור היא הגיעה למחזור של מעל ביליון דולר ומעל 150 אלף נקודות מחירה, שזה מדהים, כל סופרמרקט, כל גרוסרי סטור, כל סטארבקס. וההשראה לשם ולתרבות הארגונית שדן תכף יספר לנו, היא כפי שסיפרנו בהזמנה, היא בגלל שדניאל גדל אצל אב שהוא ניצול שואה, שככל הנראה ניצל בגלל מעשים טובים קטנים שעזרו לו לעבור את השנה, את השואה. עכשיו, הדרך המיוחדת לעשיית עסקים שדניאל בעזרתה הגיע להצלחה עסקית כל כך כבירה, הובילה אותו גם לזכות בהמון המון פרסים על יזמות, יזמות חברתית, אפשרה לו בעצם להיכנס למגרש של גדולים, דבוס, להיות חבר של שועי עולם, בזכות המסר הזה, בזכות יזמות עסקית שאנחנו לא נתעמק בה היום כי הזמן לא יאפשר לנו. בכל אופן, מה שאנחנו הולכים לשמוע עכשיו מדניאל, זה מבחינותינו מה שזה Conscious Capitalism, זה הדברים שאנחנו רוצים שיקרו יותר ויותר גם בארץ. אנחנו נדבר בעברית, וכשיהיה קשה, אוקיי. לפני שאת מתחילה לשאול, אני יכול להגיד כמה מילים? אתה לא צריך לבקש רשות. קודם כל, תסלחו לי או אותי על העברית שלי, שהעברית שלי אינה מצוחה דייה. העברית שלי אינה צחה דייה. היום זה השיחה האחרונה של טיול שלי פה, ואני רוצה להודות את ג'וליאנה ודפנה. ג'וליאנה, איפה יהיה לך? ג'וליאנה ודפנה, שהן עבדו מאוד מאוד קשה לפרסם את הספר, גם את הדוד שלך, ו... תודה. קבוצת מטר ודפנה וג'וליאנה עבדו מאוד מאוד קשה בחודשים האחרונות, או אחרונים, אני כבר לא יודע. אחרונים. אחרונים. יש תקווה בעולם, כי אני תמיד תמיד אומר 10 שנים, 10 שנות, ואני תמיד מבלבל את המוח שלי ושלכם גם. ברוך אמר לי היום שסופו של דבר, אקדמיה של ספרותית, של עברית, סוף של דבר מנסה להיחקר אם כדאי לשנות את כמה מהדברים עם השפה. התיאוריה שלי זה שאליעזר בן יהודה היה כל כך חכם, שהוא ידע שלישראל הולך להיות הרבה סכסוך באויבים, והוא עשה שפה כל כך מסובכת כדי שנדע אם זה מישהו שבא מחוץ לארץ, זה מתרגל, זה מרגל.
בדיוק. את רואה מה, איך הוא ידע את זה? אבל באמת תודה לדפנה ולג'וליאנה, וגם אני כן רוצה לתת כבוד לדוב לאוטמן, כי שאני התחלתי לפני 22 שנה, שלקחתי את התזה שלי, שאיך להשתמש בקשרים כלכליים כדי לתת תמריץ לישראל בשנים שלהם לעבוד ביחד ולבנות קשרים כלכליים חזקים. דוב היה באמת הדוגמה, לא דוגמה אחת, הדוגמה, והוא באמת היה מדהים, שהוא תמיד תמך את הרבה ממנו, ואני מקווה שהוא מסתכל מלמעלה ורואה כל הטוב שהוא עשה, וזהו. אנחנו נמצאים עכשיו כבר 15-16 שנה אחרי המילניום, והמון שינויים נעשו בעולם, הטכנולוגיה, המון disruption. רציתי לשמוע את דעתך, בעולם התחרותי והמשתנה של היום, איזה qualities, איזה מאפיינים, brands, צריכים שיהיו להם כדי להצליח לצמוח. לא הבנתי את השורה האחרונה. What kind of attitudes or qualities do brands need to have nowadays in order to thrive, in order to fulfill customers' consumers' expectations? טוב. הדבר היחיד שהן צריכות זה להיות אמיתיות ואותנטיות, ולא כל חברה צריכה להיות חברה שיש לה מטרה חברתית גם. אני לא חושב את זה. אני חושב שזה בעתיד הולך להיות בעוד הרבה שנים, בעוד 20 שנה או משהו, it'll be an entry point, שאם חברה לא יהיה חברה, אם משהו שעושה גם לעולם, וטוב לעולם, אולי היא לא, אפילו לא תחיה, ואני יכול להסביר למה, אבל היום, בגדול, אני מאמין שיותר חשוב שאתה תהיה אמין ואמיתי, ממה שחברתי, וזאת אומרת, אם חברה מייצרת, איך אומרים, סיגריות, ואז כדי להיות corporate social responsibility, שמה תרומה נגד קאנסר, זה לא הולך לעזור, וזה לא אמיתי, וזה לא, זה לא תכלית שבנפש שלהם, אז זה לא הולך לעזור להם, אולי זה הולך לפגע אותם. אז יש חברות שאני מכיר שעושות עבודות מתחימות, שהן they're ethical companies, ועושים עבודה טובה, אבל זה לא, המטרה שלהם זה לא לשנות את העולם, ואני חושב שזה בסדר. מה שלא בסדר is to lie. אם זה לא, זה לא עוזר, גם העולם ולא החברה שלך. אם אתה הולך לעשות משהו עם ה-social mission, זה צריך להיות באמת משהו שאתה מרגיש בלב ובמוח, ואז אתה, זה יכול לעזור לך בכל מיני דרכים, אבל זה צריך להיות אמיתי. אתה אומר שלא כל חברה היום צריכה social mission, אבל היא חייבת להיות אותנטית. זאת אומרת שמספיק שהיא לא תשקר לצרכנים שלה, אז כבר הם יאהבו אותה וכבר היא תהפוך להיות להצלחה עסקית מאוד גדולה? אוי, לא הבנתי מה שאלת. אוקיי. You were saying, I'll ask in English. You were saying that consumers that companies do not necessarily need nowadays to have social mission. But they must be authentic. Do you mean that any company who's okay, who's not lying to their to its customers, just by having this quality, it will succeed tremendously, it will grow? Or are there any critical things? What does a brand need today in order to captivate consumers' hearts? טוב, קודם כל, הרבה מאנחנו עובדים ב-CPG, Consumer Product Goods, חברות שמייצרים משהו. אבל גם אם זה שירות או אם זה מוצר, קודם כל זה צריך להיות שירות או מוצר שאנשים צריכים. וזה צריך להיות משהו שהכי טוב בתחום שהוא נכנס. There has to be a unique selling proposition. You have to be better at it than anybody else. ואם יש לך לב נחמד והמטרה שלך זה לשנות את העולם, אבל המוצר או השירות שלך לא הכי טוב,
אתה לא תצליח. ומאוד מאוד חשוב להבין את זה. את ה... את ה-social mission שלך לא הולך להיות crutched, כדאי לא להיות crutched למוצר. המוצר זה צריך להיות, it has to stand on its own and it has to succeed on its own. אם יש לך מוצר טוב, אז שיש לך social mission, זה יכול לבנות נאמנות מהלקוחים, לקוחות. לקוחות, וגם יכול לבנות הרבה יותר תשוקה ממך, לעזור לך שיהיה לך אתגרים, לעבור את האתגרים, כי יש לך תכלית הרבה יותר חשוב, ואתה לא יכול לעצור, כי אתה צריך להצליח עם התכלית הכי יותר גדול, עם הפרפוס. וגם מאוד חשוב, כי זה נותן לך לגייס קבוצה של אנשים שמאמינים במשהו הרבה יותר גדול, and they're not going to be thrown off by one quarterly report, ועובדים בשביל משהו. אז משימה חברתית עוזר בהרבה דרכים, אבל זה לא מה שמוכר את המוצרים שלנו. לפחות זה החוויה שלי, גם מהחברה הראשונה שהתחלתי, שלא ידעתי את זה, ומהחברה השנייה שלי שכן ידעתי. החברה הראשונה שהתחלתי, קוראים לה Peace Works, ודוב היה יועץ שלי על זה, ויואל בנש עזר לי עם זה, שהוא עובד אצל, היום אצל תנובה, אבל החברה הראשונה שהתחלתי, זה היה המשימה שלי, היא עדיין קיימת, היא מאוד מאוד קטנה, אבל המשימה שלי, שלה, היא לבנות קשרים בין אנשים במדינות ערב ובתוך ישראל, וגם משכנים של ישראל כמו טורקיה, כדי לתת להם תמריץ להרוויח כסף במקום לעשות מלחמה, וכשעובדים ביחד אתה שובר את הסטריאוטיפים, שעובדים ביחד אתה בונה את האינטרס כלכלי של שני הצדים כדי להמשיך עם הקשרים, וזאת החברה הראשונה שהתחלתי, והייתי כל כך גאה על התכלית הזה, על המישן, שזה כל על מה שדיברתי כל הזמן, ולא מכרתי כלום, כי כולם אמרו, איזה יפה, אני רוצה להכיר לך לבת שלי, אבל אז הם קנו משהו אחר, כי בסופו של דבר מה שהם צריכו זה מוצר, וכשהתחלתי להגיד, תשמע, זה מכרוגניות מיובשות עם שמן זית של הכי איכות, ולא יותר מדי סולט וזה וזה וזה, הם טעמו, כי זה היה טעים, הם קנו את זה. כן, זה כן קורה לפעמים ש... לרחמון אז מישהו קונה פעם אחת, אבל אתה רוצה נאמנות שיקנו את זה כל הזמן, זה צריך להיות לעמוד על עצמו קודם. המוצר. כן, בקיינד זה ההפרש, the opposite או לא? ההבדל, ההפך. וקיינד, שהתחלנו את החברה, כי למדנו מהשקיעה הזאת, לא דיברנו אפילו על המשימה חברתית שלנו. דיברנו רק על האיכות של המוצר, על שאיזה טעים, זה איש שבריא, ואפילו לא דיברנו על זה, הרענו את זה לאנשים, כי אני מאמין שהיום אנשים מאוד מאוד סקפטיים בסינים, מאוד קשה לשכנע אנשים עם השיווק ועם תקשורת, אז מה שניסינו לעשות זה להראות להם את האיכות, social mission באיזה שלב at what stage of your in your company have you introduced yes אז קודם כל תמיד היה לנו פורמולה בגדול 90% של מה שאנחנו מדברים זה על שזה טעים ושזה עם חומרי גלם מזינים כי אני יודע שמזין זה מילה מאוד מסוכנת, אז אני עשיתי שגיאה אתמול, אני מאוד מאוד שם לב לא לעשות את זה שוב פעם. מזין, נכון? למה אתה צורק, רון? אז על מה דיברנו? על חומרי גלם מזינים. כן, 90% של המסר שלנו זה על האיכות של המוצר, ולפעמים 10% be kind to your body. המותג שלנו, our motto is do the kind thing for your body, for your taste buds and for your world.
לגוף שלך, כי זה עם nutritionally rich ingredients, שהמוצר, הרכב הראשון תמיד זה משהו nutritionally rich, כמו שקדים. מספר שתיים זה, או אחד גם, זה אותו דבר, שזה טעים מאוד, וזה הפילוסופיה גם בגם, שזה לא צריך להיות או טעים או בריא, זה אותו דבר. ו-do kind, be kind to the world, do the kind thing for your world. אנחנו עושים המון בזה, ואם אתם רוצים אני יכול לדבר על זה, אבל אנחנו לא מדברים הרבה על זה, אנחנו רק שיש את, אם נותנים לתזמנות על מה אתה רוצה לדבר בתקשורת, אנחנו נדבר כל הזמן רק על האיכות של המוצרים. אם נמאז להם ולשמוע על זה, והם רוצים באיזה דרך לדבר על משהו אחר, או יש לנו הזדמנות להשמיע את העבודה שלנו במקום שלא ידברו על האיכות של המוצרים, אז אנחנו מדברים על המשימה. אבל הנושאים, את המשימה זה לא פחות חשוב לנו. את המשימה שאני עומד, when I get up, מתעורר, שאני מתעורר, אני צריך לשתות קצת קפה של להתעורר, ושלא לעשות שקיעות. שאני מתעורר בבוקר, what excites me the most, it's the prospect of turning kind into a social enterprise that challenges conventional wisdom, that defies what people think a company can be, and that really, really transforms this thing of for-profit or not-for-profit and shows people that you can be and not only for-profit. זה מה שנותן לי תשוקה ולמה אני עושה את זה. אבל זה לא מה שלוקחים, לקוחים, קוקחים. זה אנחנו רק מדברים, אם יש לנו הזדמנות רק אחת, זה על האיכות של המוצר. Okay, but the average Israeli businessman is struggling with generating income, not on a quarterly basis, rather on a monthly basis. If we want to persuade the business community here to add social mission, social purpose, whatever purpose to its activity, how can we persuade people who are struggling with you've been an entrepreneur and you've gone through some tough times. אם אתם קוראים את הספר, how do you persuade them? And when is the right time to add social purpose? טוב, אז קודם כל, אם אתם קוראים את הספר, I made sure לשים בשולחן כל השקיעות שעשיתי, כי אני חושב שאתה לומד יותר מהשקיעות. אז זה לא ספר של איך אני כל כך חכם, ההפך, זה יראה לכם כל השקיעות הגדולות שאני עשיתי, כי אני חושב שזה לא רק יותר טוב לעשות את הקונטרסט הזה to draw the lessons, אבל זה באמת מה שנתן לי את ה-lessons להצליח. כל מה שאנחנו עושים היום טוב עם קיין, ולמה אנחנו אמרו שאנחנו מן החברות שהכי מצחות, צומחות במזון. לא רק במזון, בכל, out of Boston Consulting Group said that out of the entire US economy for companies between $100 million and $1 billion in sales, for 3 years in a row, we were the fastest growing in the entire US economy for consumer product goods company. זה לא, hey, but what were we talking about now? Never mind, let's about the issue of purpose versus profit. The issue of how do they combine, do they negate? מתי לעשות את זה? זה השאלה שלו. קודם כל זה צריך להיות אמיתי, אתה צריך לדבר, למה לעשות את זה? זה לא כי אתה רוצה להרוויח יותר, זה לא הסיבה לעשות את זה, כי אז זה לא יעבוד. אתה תרוויח יותר אם אתה עושה את זה לסיבות אמיתיות, אבל אתה צריך לעשות את זה כי זה נותן לך יותר תכלית ויותר תשוקה, ו-it gives you purpose for what you want. אם אתה מדבר עם עצמך ואתה חושב, זה מה שחשוב לי, ואתה מוצא דרך לחשוב עם גם בגם, שבביזנס מודל, אתה תצליח גם לעזור את החברה, וגם לעזור את עצמך, אז זה יעבוד, ואז זה יצליח. להגיד, אני צריך למצוא תכלית בין to force it in, זה לא יעבוד, זה artificial. ברור לי, it's obvious for me how passionate you are about the social purpose of kind, being kind to the world, but how does it affect or impact the employees at kind and the consumers, and how does it transform the relationship between you between the company and its employees or the company and its consumers? אז אני חושב,
I'm very constantly surprised שזה נותן יותר לכל הצוות שלנו מהשני, הייתי חושב. עשינו סקר, I was shocked ש-90 במשהו אחוז של אנשים חשבו שהם מרגישים שהם they're becoming better human beings because they're part of our principles and they're living up to בכאן שאתה לובש את החולצה, אתה צריך לחשוב על זה. כל יום אנחנו מנסים, אנחנו שגרירים של המותג שלנו, and when you have kindness in the front of your mind, it elevates your experience. אני חושב שזה מאוד מאוד משמעותי. אני רוצה לחזור קודם, כי אני חושב שמאוד מאוד חשוב להבין, הפילוסופיה של גם בגם, זה העיקרון של הספר והפילוסופיה שלנו, זה לא שאתה צריך לבחור זה או זה, אתה צריך להיות יצירתי, כדי להצליח להגיע לשניהם באותו זמן, עם ביזנס מודל חדש, או עם דרך לעשות את זה חדש. The whole underlying premise of this is that sometimes, זה כן יכול להיות שאתה צריך לבחור זה או זה, זה כן קורה, אבל גם הרבה פעמים, it's a false choice, it's a false paradigm, it's a false compromise, זה פשרה כוזבת. אוקיי. זאת המורה שלי, דפנה. ומאוד חשוב to challenge those underlying premises, כי אם אתה מצליח לחשוב עם גם בגם to come up with a new model, that's when you create enormous value. That's how Uber was created, that's how Google was created, that's how Airbnb was created. היה דרך לעשות דבר, ופתאום טכנולוגיה באה, ומצאת שיש דרך יותר טוב לעשות את זה. לא צריך להיות טכנולוגיה, יכול להיות אוכלוסייה, יכול להיות שהמוח שלנו כדי להיות יעיל, הוא רץ להחלטה, נכון? ולפעמים, כשאנחנו רצים להחלטה, לא שמים לב שיש דרך יותר טובה להגיע גם בגם, אבל אתה רוצה להיות יעיל ואתה לא בונה את זה. אז if you're able to isolate the two purposes שאתה רוצה להגיע להם, and then you need to isolate the underlying premise. למה אני חושב שאי אפשר להגיע לזה ולזה? And then when you isolate that premise and you're able to look at it, לפעמים אתה אומר, וואו, זה לא אמת, זה כבר לא אמת. This assumption doesn't hold anymore. And בזמן הזה זה שאתה יכול לבנות הרבה אורך לחברה ולך. אני רוצה לתת לך דוגמה. אז קודם כל, קיינד היום קונה יותר מאחוז אחד של כל השקדים בעולם. והאתגר שלנו זה ש-86% מכל השקדים מגדלים אותם בקליפורניה. ובקליפורניה יש דראוט אמיתי מאוד, אין מספיק מים, והרבה מהעצים מתחילים להתייבש ולמות. ו-86% מהעצים שבאים בקליפורניה, ומנסים בארצות הברית, כל התעשייה של השקדים מנסים לראות אם אולי בטקסס הם יכולים, אולי בפה יכולים, בניו מקסיקו, ולא מצליחים למצוא מסג אביר, כי שקדים צריכות מסג אביר ים תיכוני, וקשה למצוא מסג אביר ים תיכוני. אבל אתה יודע איפה יש מסג אביר ים תיכוני? בים התיכון. אז לפני שלוש ימים הלכתי עם ברוך שנים, ימים. טוב, אוקיי. אליעזר בן יהודה, screw you, I'm just לפני שלושה ימים אנחנו לירדן, לא אליעזר, תודה. אנחנו לירדן, וכבר 22 שנה אני בתחום שאנחנו לנסות להתגבר, לעשות קשרים בין אנשים במדינות אחרות. אף פעם לא ראיתי משהו כזה יפה. ישראלים שבאו מגוש קטיף עשו שיתוף פעולה עם בדואינים בירדן, והם נותנים עבודה ל-40 סורים פליטים, ל-30 מצרים, ל-60 בדואינים, ומשתמשים בטכנולוגיה ישראלית כמו נטפים והרבה דברים אחרים, לעשות דברים מתחימים,
מייצאים לא רק לישראל, לשוק החסיד, אורתודוקס, אלא גם לסעודיה ערביה. אז יש פה ישראלי, הוא בחור מדהים, שעושה כל מיני innovations, והוא מאוד מאוד יצירתי, ומצליח לייצא מזון לקווייט, סעודיה ערביה, כל מיני מקומות, מירדן דרך שיתוף פעולה עם ישראלים בטכנולוגיה ישראלית. זה מדהים. זה מצליח לבנות את הקשרים מבין אדם, זה מצליח לתת עבודה לפליטים סורים כדי שדאיש לא world recruit them, לגייס אותם, וזה גם הזדמנות עכשיו בשבילנו לראות אם אנחנו יכולים לגדל עצים של שקדים שם. אז אני לא עושה את זה רק כי אני רוצה להרוויח כסף מהשקדים, אני לא עושה את זה רק כי אני רוצה לתת עבודה להם, אני עושה את זה כי זה הזדמנות לעשות שניהם. וזה כשאתה מוצא הזדמנות לעשות גם משהו טוב וגם משהו טוב בשני הדרכים, לרווח כספי ולרווח חברתי, זה מתחים וזה נותן לך כל כך הרבה יותר אנרגיה ותשוקה וזה עוזר לך לעבור כל כך הרבה יותר אתגרים, כי אף אחד לא הולך לעצור אותך שאתה עושה משהו כל כך חשוב. אז זה הנקודה, או הדוגמה. On an interpersonal level, it's widely believed, not in this room, but it's widely believed that one needs to be a jerk in order to succeed in business, to earn more money, and that nice guys finish last. You seem to me a very nice person. You are very successful. So how did you succeed despite being nice person? קודם כל אני חושב שאני מכיר על מה שאת אמרת, הפרספקטיבה של היום בארצות הברית ובמיוחד פה בישראל ובמזרח התיכון, זה שלהיות נחמד ונדיב זה מה זה להיות חלש, וזה מה זה חישלון? כישלון זה קיים. כישלון. מה זה כישלון? פיילור. וכישלון לא קיים? לא. כשאתה כל כך חלש ושזה... אוקיי. טוב, אבל האמת זה שאמפתיה, נדיבות, לוקח המון המון כוח. שיהיה לך אמפתיה במקום שזה צריך אותה, אתה צריך להיות... צריך להיות לך הרבה self-confidence ו-security, כי במיוחד אנחנו, for Darwinian reasons, שיש לנו סיוך is conflict? לא, סיוך זה סכסוך. שיש סכסוך או יש אתגר או משהו, שמישהו רוצה להרביץ לך או שמישהו כועס עליך, your instinct, the natural instinct we all have as human beings is fight or flight, נכון? או להרביץ או לרוץ. וזה לא אופטימי לעשות את זה, נכון? יש אולי דרך יותר טובה to deal with confrontations, אבל מאוד קשה לנו, במיוחד שאנחנו מרגישים that someone's being aggressive against us, to be so strong that we stand there and we listen and we try to get in the perspective of the other person. I've used this example already too many times on this trip, but I'll use it again, שאני עם אשתי ואני אוהב את אשתי, אני אוהב אותה, שיש לנו ביקוח, ביקוח הספי, ביקוח, והיא מתחילה להגיד לי טה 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 טה, ואני כועס שהיא לא, שהיא בשגיאה, היא לא נכונה. היא טועה. היא טועה. ואני מסתכל עליה שהיא כועסת עליי, ואני חושב, דניאל, תזכיר על מה שכתבת, על אמפתיה. אני לא יכול להביא את עצמי שיהיה לי את האמפתיה עם האישה שאני הכי אוהב בעולם. זה קשה מאוד when you're feeling in a fight to separate and say, okay, let me understand you, let me put myself in your shoes and truly understand you. אז אם זה קשה עם האישה שאני הכי אוהב, כמה יותר זה קשה אם זה שכן או תחרות או במשהו משפטי או עם ספק, שאתה כועס, שאתה מרגיש שמישהו עושה משהו לא טוב, או אויב או שכן ממדינה אחרת. וזה מתי שמאוד מאוד חשוב שיהיה לך את האמפתיה. לא כי עם האמפתיה אתה הולך
לוותר, כי עם האמפתיה אתה הולך להבין, ואם אתה, אם אתה מבין את, שנייה, זה מאוד חשוב, אם אתה מבין את אחד השני, מאיפה הם באים, אז אתה יכול לראות מה אני רוצה, מה הם רוצים, ואולי יש לי דרך יותר טובה לשכנע אותם, או אולי יש לי דרך יותר טובה to tackle the problem, לחשוב עם גם בגם, ולהגיע להסכם ש... אני מגיע למה שאני רוצה והם מגיעים למה שרוצים. אם אין לך את הכוח הזה של אמפתיה, אתה מפסיד כל כך הרבה הזדמנויות לבנות אורך לך ולחברה. But what happens usually when you exercise, when you use empathy and kindness in your day-to-day business interactions, do people reciprocate or do they take advantage? אצלנו בחברה שלנו? With your business partners קודם כל אצלנו בחברה שלי בגדול אני חושב שהצלחנו לבנות תרבות שיש כל בעלות כל בן אדם בחברה שלנו מקבל מניות להיות בעל של החברה אבל זה לא רק כסף שמקבלים זה רק התרבות שלנו זה תרבות שאומרת אנחנו משפחה אנחנו בזה ביחד and we're fighting for each other 600 עובדים ואנחנו עובדים ביחד בשביל מטרה, וחומרי גלם שאני מדבר עליהם על הספר, ואני נותן הרבה דוגמאות, אבל חומרי גלם זה שקיפות, תקשורת מאוד פתוחה, כי בלי התקשורת פתוחה זה לא יכול לעבוד. אבל אני חושב שבגדול, ה-rule rather than the exception אצלנו בתוך החברה זה ש... there's a very kind environment, would you agree, Juliana? Okay. אבל... And outside? לפעמים, outside, we have gone, אני אתן לך דוגמה שמתי שזה לא קרה טוב. פעם אחת היה ספק של warehouses, שעדיין יש לנו בעיה איתם, אבל אני מקווה שזה, בעברית זה לא הגיע לשם. אבל אנחנו החלטנו לשנות the warehouses. יש לנו, איך קוראים warehouse? מחסנים. מחסנים. ועכשיו זה משהו מאוד משמעותי, אנחנו מוכרים כל חודש, כל יום יותר מכמה מיליונים של קיינד ברס, זה מחסנים בגודל גדולה, זה משמעותית. והחלטנו שהמחסן, החברה שנותנת לנו את השירות הזה, לא עושה עבודה טובה. היה לנו את הדרך רק to draw down our inventory, ומיום ליום להגיד להם, סליחה, שלום, ולעבור, וזה לא היה עוזר להם, לעסק, אנחנו חשבנו, זה לא נדיב, זה לא נחמד, בואו להיות מאוד מאוד טרנספרנט שקופים, okay. ולהריד להם בעוד שש או שישה חודשים, בעוד שישה חודשים אנחנו הולכים לעבור, בואו לעשות אלגנט טרנסישן, כי אנחנו צריכים for our growth לשנות, והם לקחו מה שאנחנו עשינו ועשו משהו מאוד רע עם זה. הם אמרו, אתם הולכים, אז אנחנו רוצים גם זה וגם זה וגם זה, ושמו האקדח. נורמל. לא, זה היה מאוד מאוד, לא, זה, it's rare, זה לא קורה הרבה. אבל הם שמו את הנריבות שלנו והשתמשו בזה, כי הם ידעו שאנחנו כבר רוצים, אז they started extorting us. וזה, אני קסתי מאוד, מאוד מאוד על זה, זה היה... זה דוגמה של when people take advantage. And אילו הייתי ידעתי שהם הולכים לעשות את זה, אילו גם לא מתנגדים בצורה שאנחנו התנגדנו מאוד נדיבה ונחמדה. אבל זה מאוד רע. במיוחד שיש לך long term relationship, נדיבות עוזר לשניהם. עם השותפים שאנחנו מייצרים את האוכל, it's like a marriage. אנחנו בונים חוזה, יש לנו אנשים שעובדים בשם, ויש לנו equipment בתוך, אבל אנחנו עובדים עם כמה שותפים, אבל אנחנו בונים חוזה שזה כמו שהם שייכים לנו ואנחנו שייכים להם. אפילו זה שתי חברות, הקשר גם נפשי וגם נפשי וגם עסקי וגם חוקי, זה קשר מאוד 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 חזק. ואם למשל בחודש אנחנו צריכים לרדת את אנחנו לא צריכים את המוצר הזה יותר, אנחנו לא רק אומרים להם, אנחנו צריכים אתכם, אנחנו עושים את זה בצורה, שוב פעם, עם שקפות, ונותנים להם זמן, ומנסים,
אולי אני הייתי קצת יותר יעיל in the short term, עם, או למשל, המוצר הזה אני כבר לא צריך, אני לא צריך את זה, ולא יהיה להם עבודה לחודש, אבל אז האינבנטורי שלי יהיה טוב. יש דרך לעשות עסקים כזה. That's very interesting, כזה. Because in Israel, אבל אנחנו know, לא עושים את זה כזה. אנחנו, really... we give them time, but in exchange we get enormous loyalty, נאמנות, and it's a longer term way of doing things. Okay, back to the fact that you've just said that employees, all employees have shareholders in kind. It really... כל, אין לנו employees בקיינד. What do you call people who work there? המילה employees וקיינד, employees באנגלית זה, it's acquired a subservient connotation. So, my employee, אתה עובד בשבילי, או פה עובד, אמרתי, זה נשמע לי כמו עבדים. עבדים האלו, זה לא, זה, הם שותפים שלנו, הם team members, team members. חלק של הצוות שלנו, כל אחד, it's a team member, והם לא משתמשים במילה employee. What brought you to this decision, to share ownership with everyone? And self-interest. I'd like you to elaborate on that, and what were the outcomes of that decision? It's self-interest. Is it interest ishi or? Interest ishi. The enlightened self-interest. Please elaborate. Give me enlightened self-interest. enlightened זה נאור יותר, ואיך אני אצא self-interest? את רואה? כן. When I put you on the spot, how did it feel? כן. מי שרוצה לעזור לי, אני... סליחה? כן, אינטרס אישי, אנחנו אומרים אינטרס אישי מואר. זהו. אבל מבינים enlightened self-interest? כן. It's a higher level. So enlightened level of consciousness. אני לא נותן את הכסף הזה ואת הסטוק להם, כי אני נחמד, אני נותן להם... אתה נחמד. אני חושב שאני נחמד, אבל זה לא... אבל זה עסקים. לא בגלל זה. אני עושה את זה כי אני חושב שאם אני נותן להם אותו תמריץ שיש לי, הם הולכים לעבוד יותר קשה ולתת מעצמם, וזה קונטרקט, זה אתה חלק של המשפחה, אנחנו עובדים בזה ביחד, וזה יש לנו תהליך שותפי. Okay, one more question about the team members, and then I'd like to proceed to talk about your consumers. Are there any specific recruitment policies that you've implemented that will support the purpose of kind? לפני כמה חודשים הייתי בקישה עם הדירקטוריון שלנו, ואני אמרתי, אני לא יודע למה דיברנו על זה, אבל התחלתי לחשוב ואמרתי, אתה יודע, באמת באמת, אני עובר על כל אחד בחברה שלנו, כל אחד שאני מכיר, אני חושב שאין ג'רק אחד במישהו מהדירקטוריון, אבל כי זה אתה שהיה ג'רק, זה בטיחה, אבל רק קצת. אבל לא, באמת אני חושב שבקיינד, יכול להיות שמישהו עושה שגיאה, יכול להיות מישהו יש יתרון יותר בזה, יותר ניסיון בזה, אבל מאוד חשוב שיהיה האורך, that's not negotiable. אתה, אם יש לך political, you know, machinations, you're not gonna last that kind. אם אתה עושה את זה בשביל עצמך ורק לכבוד שלך, you're not gonna last. אגו זה לא, זה מסובך. אגו זה healthy. לכולם יש לנו אגו, וזה בסדר אם אתה רוצה לעבוד יותר קשה, אתה שפטני, אגו זה בסדר, אבל in some proportion, אם אתה יותר מדי טראמפ, או אתה יותר מדי וודי אלן, זה בעיה, נכון? So you have to find the right amount that encourages you to give it your best, but not feel that you are God's gift to humanity, but גם לא to be so insecure that then you have to control things and stuff. Okay. Now, since kind does not operate in Israel yet, we do not really know what you do, what kind of activities you do that articulate your kindness purpose onto consumers' minds. What do you do? I'd like you to describe a little bit. פרק 8 אנחנו מדברים
זה אחד מהפרקים שאני הכי אוהב, כי זה בשבילי את ה social experiment שאיך how to inspire יותר נדיבות, נכון? How to inspire more kindness. זה מאוד מעניין, כי זה מאוד קשה, זה יותר קשה ממחירות. למה? כי מה עושה שקיינס, נדיבות זה קיינס, מה עושה הופך קיינס להיות כל כך כמו קסם? שכל פעם שאני נותן לך קיינס, אתה יותר יש לך עושר, ולי גם יש לי יותר עושר. And the further out of your way you go to help someone, the more you meet that total stranger and help him in a tough situation, the more that they feel good and you feel good about yourself. אז זה, החנונים שלנו, אנחנו קוראים לזה a net happiness aggregator. Kindness is a net happiness aggregator, כי כל אחד יותר, יש יותר עושר שאנשים יותר נדיבים עם אחד השני. אבל a prerequisite for it, זה צריך להיות אמיתי, זה צריך להיות no ulterior motive. אתה עושה את זה רק לעשות טוב לאחרים, לא כי אתה הולך לקבל פרס. אז אנחנו לא יכולים לתת תמריץ לאנשים, תהיה נחמד עם השני וניתן לך חטיף של קין. זה לא, זה מלוכלך, נכון? לא יכולים להגיד, למי שיהיה הכי נחמד, ניתן לו טיול לדיסנילנד. זה לא עובד. אז ניסינו כבר 10+ שנים למצוא דרכים, והיום יש לנו 3 דברים שאנחנו עושים כדי להניע את התנועה הזאת של קיינס. הראשון זה דבר שאנחנו עושים מאוד קטנה, in daily interactions. יש לכל מי שעובד אצל קיינד כרטיס כזאת, שאנחנו, we carry this איתנו לכל מקום שאנחנו רואים, ואם מישהו עושה משהו נחמד למישהו אחר, נגיד שאני בסובווי או ברכבת ואני רואה שמישהו עומד ונותן את המקום שלו לאישה לשבת, או מישהו עוזר לו to go up on the stroller, או משהו שאתה רואה שמישהו עושה משהו נדיב, אתה פונה עליו, ואם הוא לא רץ וקורא למשטרה, כי בניו יורק זה קורה, אתה אומר לו, you know, that was really kind of you, and because of that you were kind awesome, ואנחנו נותנים לך הכרטיס הזה שאתה הולך לאתר אינטרנט ושם את הקוד הזאת, ואתה מקבל 2 חטיפי שלנו כמטרה. זה בא אחרי שעשית את הדבר הנדיב, וגם אם זה בכרטיס אחרת, שאתה תוכל לתת, פעם הבאה שאתה מסתכל שמישהו עושה משהו נדיב, אתה יכול לתת להם את הכרטיס. והיום זה גם קיים באתר אינטרנט, כל אחד, פתחנו את זה לפני כמה חודשים לכל בן אדם, קוראים לזה howkindofyou.com, ו-it's an honor system. אם מישהו, זה לא קיים פה בישראל, כי זה, אנחנו רק שולחים בתוך ארצות הברית, אבל אם מישהו עושה משהו נחמד מישהו אחר, אתה יכול לשלוח לו על חשבוננו 2 חטיפי קיינד, פלוס הכרטיס שפעם הבאה שהם יראו מישהו נחמד, שעושה משהו נחמד, הם יקבלו את זה. זה בשבילי, מה שאני אוהב על זה, זה קודם כל שזה, אני חושב, אמיתי, כי זה קורה אחרי ה-magical moment. זה אחרי שמישהו היה נדיב ללא, for no ulterior reason, you celebrate them. ואם אף אחד מכם אף פעם היה ב-number 6 subway train בניו יורק, שאתה רואה נדיבות שם, זה באמת נחמד לראות את זה. ושאתה, when you מכיר את זה, כל הרכבת שומעת, כי אני אומר את זה למישהו אחר, אחרים שומעים, it elevates that moment. זה מאוד נחמד שאני מוצא את זה, ואני אומר, לא, זה נחמד. כל האחרים שומעים במחייכים, וזה, it's a very nice moment. זה אחד. שני, יש לנו משהו שקוראים לזה kind causes, ואתה יכול להיכנס לאתר אינטרנט kindsnacks.com ולהעלות proposal, הצעות של מה שאתה רוצה שהקהילה שלנו יעשה לעזור את הקוז שלך. וכל חודש אנחנו בוחרים איזה קוז. איך שבוחרים אותה, שכל בן אדם בקהילה שלנו, ויש לנו מאות אלפי כבר, מצביע
on the cause that most inspires them. נגיד שבשבילך העבודה הזאת לעזור ילדים שאין להם, שעניים שאין להם אוכל, זה הכי חשוב. או לך זה משהו שעוזר to fight cancer or to clean up a beach או משהו. The cause that inspires the most kind acts and the most kind pledges triggers a big donation from us. אנחנו נותנים להם לא רק כסף אלא גם יועץ ויועץ שיווקי ודברים כאלה. וזה השני. והשלישי שפתחנו לפני חודשיים עם אלן, אני יודע אם אתם מכירים את הכוכב הזאת בטלוויזיה, אלן דג'נרס, זה תהליך to surprise אנשים שמאוד נדיבים בקהילה והם לא יודעים שאתה תעשה את זה, ואנחנו הולכים לתת $1,000,000 לאנשים שבאמת יוצאים מן הכלל, עושים משהו כל כך נחמד, ושהקהילה nominates them, and we're going to surprise them, and then לתת להם פרסים, 10 פרסים של, it's 5, 6 prizes, פרס של 100,000 לחמישה אנשים, ופרס של $500,000 לאיש או תנועה שבאמת עושה משהו בשביל הקהילה. וזה רק התחלה בשבילנו. כל יום אנחנו, יש לנו קבוצה שרק הם, העבודה שלהם זה לבנות את ה-kind movement. והחזון שלנו זה שמחר movement? You've just called it a movement? כן, כן. Okay, והחזון שלנו שזה לא נהיה חברה. החזון שלנו ש- we will transform what we are from a company whose products people love to a movement that people feel like they belong to. That's very interesting. Just imagine a food product company that becomes a movement. וזה לא רק מזון, מחר יכול להיות דברים אחרים. Okay. I have a few more questions, but I think I'll stop at this time let you guys have your own questions. Anyone that wants to ask something? אייל? חברה בגידול, אתה אומר מרשים, כך אנחנו מבינים. אתה מוצא קושי, או איך אתה מתגבר על הקושי לייצר את התרבות הזו, שהחברה קטנה זה יותר קר, שהחברה גדלה זה מתחיל להיות too much complicated. איך אתה מתמודד עם זה? אחד, שתיים? וכולנו כמנהלים יש בחיי היום יום לא מעט קונפליקטים. ולא מעט. אתה נדרש לקבל החלטות שהן לא נעימות, שאתה לא יכול להגיד שהן kindness. כמו מה? Firing someone. אני יכול לדעת על למשל, דוגמה. אז אני אגיד קודם על תרבות ואני אחר כך רוצה להיכנס לפטר. זה הכי, זה באמת ההגדר הכי חשוב שלי היום, זה איך להמשיך שהתרבות יהיה ב-DNA של כל בן אדם. אז אחד זה מה שאת שאלת, רק לגייס או להביא אנשים חדשים שאתה מרגיש שבאסנס הם אנשים טובים. זה מאוד מאוד חשוב, שאתה תרגיש טוב אם אתה לבד איתם בארוחת ערב, שאתה תרגיש טוב. זאת לא אומרת שזה מספיק, אם האיש הזה לא יכול לעשות את העבודה, אתה לא מביא אותם, הם גם צריכים להיות יוצא מן הכלל, אבל נחמדים ביוצא מן הכלל, זה מאוד חשוב. כל מי שאתה מביא, זה צריך לתת להם את הנפש הזה. וכל פעם שיש לנו משהו שמצליחים, או משהו שלא מצליחים ועושים שגיאה, שאנחנו מדברים איתם, אנחנו מביאים את הדוגמה לאיך אנחנו מתייחסים לזה, עם האורחי שלנו. You know, how do we handle it given our values? So we've had, ערכים, תודה. We've had big challenges and we always use those as opportunities to highlight our values and to really, really remind our people. חלק מהסיבה שכתבתי את הספר, שזה התחלתי לחשוב מה חשוב לנו, וחשבתי שאולי יעזור לאחרים, אבל בטוח זה יעזור לנו חברה שלנו, אז כל אחד שבא לחברה קורא ספר ו- then we give him a second, לא, joking. לא, לא, הייתי רוצה, אבל הם אומרים לי, לא. אז אין לנו סקר עד עכשיו. לפטר. אני לא יודע אם בעברית זה כמו באנגלית, אבל אמירה to fire someone, זה אמירה כל כך מכוערת, כי to fire, it's like you're burning them, we're firing you.
זה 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 לא נחמד. ויש מקום לפטר לפעמים בארצות הברית, לפטר, אם לפטר יש לו אותו קונוטציה, אז אני אגיד, אני רק מפטר מישהו, I only fire someone, שהם עושים משהו באמת באמת רע. ואז אתה צריך, זה אחריות. It's kindness to do the right thing, to let them go. אם מישהו עושה sexual harassment, או מישהו גונב כסף, או מישהו is negative on purpose to try to ללכלך את האווירה של, תלך מפה, מיד. The, kindness doesn't mean that you're mediocrity. תעשה מה שצריך. אבל ב-99% של המקרים, יש תהליך הרבה הרבה יותר טוב לעשות את זה. ואני מדבר על זה הרבה בספר, כי אני חושב שזה דרך מאוד מאוד שונה לחשוב על transitions. בחברה שלנו, קודם כל, הרכב, the required ingredient שזקוקים כדי שזה יעבוד, זה שקיפות בתקשורת פתוחה. כי אחרת, מה שאני הולך להגיד לא יקרה. אבל אם יש שקיפות בתקשורת פתוחה ואמונה גם, מאוד מאוד חשוב, אז אם את ואני עובדים ביחד, ואת עושה משהו שאני לא אוהב, או אני עושה משהו שאת לא אוהבת, או אנחנו, אם אני רוצה לעבור לעבודה אחרת, אתה יכול לספר על זה גם? תכף אני אספר על זה, אבל אם בינתיים נגיד שאת לא אוהבת או אני לא אוהב משהו, אנחנו מדברים על זה. אנחנו מדברים, מה עשית? זה עוד הסיבות שאת, אני חושב שאת צריכה להשתפר, או את אומרת לי, תשמעי, אני לא אהבתי איך התנהגת בזה וזה. וכשאנחנו מדברים ויודעים שאנחנו עושים את זה כדי שנינו לעלות ולחזות, אנחנו באותו journey. מסע. שאנחנו באותו מסע, אנחנו יודעים שכל הפידבק שאת נותנת לי ושאני נותן לך זה בכיוון טוב. אז רוב הבעיות, you can overcome them. גם אם את אומרת לי, בדרך כלל זה אפילו, אני לא חושב שאת תרצי ללכת אם יש את האווירה הזאת. And I think you overcome 99% of the issues. אבל נגיד שיש פעמים ש מישהו במשפחה שלך רוצה ללכת להיות לאלסקה, או את רוצה ללכת ללמוד, או לנו מה שאת עושה כבר לא רלוונטי, וניסינו למצוא משהו אחר בחברה ולא מצאנו, אז אנחנו מתחילים עם transition מאוד מאוד אלגנטי. את יכולה להתחיל, את אומרת לי שאת הולכת, ואם אני לא מצליח לשכנע אותך לא ללכת, אז את מתחילה תהליך to look for, למצוא, לחפש עבודה, ואותו זמן שאתה יודע מזה. אני יודע את זה. ואני יודע, ואני מתחיל לחפש אנשים שאת גם יודעת, ועושים את זה בשותפיות. אם את צריכה רפרנס, אני יכול להיות הרפרנס הכי טוב שלך, ואם אני צריך רפרנס למישהו שהולך לבוא, אין הפתעות. את יכולה לקבל אותה. וכשמביאים את האיש, you provide them training. למה זה הרבה יותר טוב? כי קודם כל, הרבה יותר טוב לך לקבל עבודה מאוד מאוד טובה, שעד יש לך את התמיכה שלנו, הרבה יותר קל לנו to have a seamless transition, שאת עוזרת לנו, נותנת לנו זמן למצוא מישהו מדהים, באחריות, כי את חלק של המשפחה שלנו, זה you have to leave the company better than you saw it. You have to replace yourself with somebody better than you. You can't leave, זה הציפייה שלנו, you can't leave till you find a better replacement by you. בדרך כלל זה עובד, לא תמיד זה לא עובד, אבל בדרך כלל, אם אנשים that do direct reporting to me, זה לא, in the contracted agreement, אני אמרתי שיש מניות לכל בן אדם. עם המניות בא לא רק את הפוטנציאל להרוויח כסף, גם האחריות. אנחנו זקוקים ממך 60 יום notice, לא שבועיים כמו שזה הסטנדרט, 60 יום. אם אתה לא מרגיש טוב לתת לנו את ה-60 יום, אז לבחינתנו לא מגיע לך להיות בעל. You have the responsibility. You have to have the responsibility. ועם אנשים שעובדים ישר איתי, it's 2 years notice. זה לא legally binding, זה moral agreement. In exchange for that, אני משקיע בך עד הסוף, בכל, כי אני יודע שאתה נאמן
לחברה ולמה שאנחנו עושים, ואני יכול לתת לך כל האחריות וכל הגרוות, כי אני לא דואג שמחר אתה תעשה משהו שלא טוב לחברה. זאב. אתה התחלת עסק שהקיינדנס טבוע במוצר עצמו. כלומר, הרכיבים, האינגרידיאנטס, are natural. It's minimally processed. No food additives. The whole look of the product is healthy and kind. What would you recommend to a regular food company which utilizes normal ingredients, processed food, processed food, sometimes even ultra-processed food? How would you bring this kind of product into the kind meaning? אז קודם כל, we would not bring that product into the kind orbit, כי זה בדיוק, תודה שהכרת על זה, אבל הסיבה שהכלנו את החברה זה לעשות משהו שזה kind to your body, kind to your taste buds and kind to your world. To your body זה זקוק רכבים שמזינים, שמזינים, זה הרכב הראשון, זה תמיד משהו מזין וטעים, ולא היינו מפתחים משהו שזה לא kind לגוף וkind לטייסט בודס וגם kind לעולם, אז זה מאוד מאוד חשוב לנו. אם אני הייתי עובד בחברה שזה, זה אולי I can call it unkind, וזה לא, אני לא הייתי מתרכז בזה, הייתי עושה משהו אחר. יש, אני לא הולך להשתמש בשמות, אבל יש CEO מאוד מאוד מכובד שאני מעריך, זה CEO מהחברות הכי גדולות בעולם, וה-CEO מסביר ש there's this מוצרים שכיף ומוצרים שטוב לך. וזה בדרך להגיד שהמוצרים שכיף, זה לא, זאת לא אומרת שמוצרים הכי בריאים, אבל החברה הזאת לא מנסה לשכנע אותך שהמוצרים שכיף הם בריאים. כי מה שה... it's authentic. מה שלוקח או לקוח רוצה זה אותנטיות, אמיתיות. And if you try to make something seem like what it's not, זה לא עובד. אבל בעברי השם, אני לפעמים הולך אוכל דונות, אני אכלתי שווארמה אתמול מתחים, וזה delicious, אני... זה לא תמיד צריך לאכול רק אצלי טבעוני. המוצרים שלנו, כולם... טבעונים חוץ מהחלה, מה... טבעים. לא, טבעים... טבעונים מצבי גם. כן, מוצרים שלנו טבעונים חוץ מהדבש. כן. אוקיי, אמיר, אמיר שוצמן. רציתי לשאול אותך, האם בזה שהפכתם את כל העובדים לשותפים, האם ראיתם איזשהו שינוי מהותי לטובה, או שאולי עדיף דווקא למדוד את האנשים בהישגים שלהם ולתת להם איזשהו בונוס כדי לתגמל אותם ולהפוך אותם לשונים מאשר כולם אותו דבר? כי ברגע שכולם שותפים, אז בעצם כולם אותו דבר. איפה בא לידי ביטוי מישהו שהוא מאוד טוב כשכולם שותפים? אז קודם כל, מההתחלה קיינד כולם שותפים, אז אני לא יכול לתת לך הבדל שאם לא היה. אבל מה שכן קורה היום, יש באמת... דיבייט. כן, ביקוח. ביקוח בינינו. מה? דיון. דיון, את צודקת. תודה. יש דיון בינינו בתוך החברה, שיש אנשים שעובדים אצלנו בסיניור מנג'מנט שחושבים בדיוק כמוך ואומרים, בואו לתת להם יותר בונוס, כי מישהו שבהתחלה מתחיל את המניות, it's like distant, הם צריכים לשים אוכל ב... בפה ובבטן, וזה לא יעזור להם כמו את המניים. מניות. מניות. ואנחנו, יש ביקוח על זה, עשינו איזה adjustment to raise salaries, to be more competitive now that we can afford it, to be best in class in salaries and bonuses, and במניים we adjusted somewhat, אבל אני חושב, לפי מה שאני רואה, הריח של מי רואה, שאת הנקודה הזאת שלכל בן אדם יש
מניות, ושכל בן אדם שותף וכולנו אותו דבר, זה משהו מאוד מאוד חשוב, מאוד משהו חשוב בתרבות שלנו. וזה מזכיר לי או אותי את אבא שלי, שאם הוא נכנס לבנק והיה מישהו שהיה הנשיא של הבנק, או מישהו שמנקה את הרצפה. את הרצפה, זה היה אותו דבר בשבילו, כולם אותו ביחד. וכן, יש אחריות אחרות בחברה, אנחנו לא, it's not anarchy, יש נשיא מאוד מאוד חזק, קוראים לו ג'ון לייהי, he's a very serious business person, זה לא שיש אנרכי בכל אחד. It's not a country club. לא, אבל אם יש לך דעה, אנחנו רוצים לשמוע את זה. רק כי אתה חדש לא אומר שאין לך רעיון יותר טובה. בהפך, מישהו חדש שבא יכול לראות דברים שאנחנו לא יכולים, כי כבר כל יום אנחנו עשינו אותם. לחשוב עם גם וגם, אתה צריך לתת את ה... כוח לכל בן אדם, במיוחד מישהו שהוא חדש, במיוחד מישהו שיש לו פחות קודם כל ניסיון, לראות איפה יש הזדמנות חדשה לעשות משהו יותר טוב. צור? Out of line and stuff like that, and sometimes you do need to make the unkind act of firing. So how do you go about that? And secondly, you have a mentality of kindness in the company, right? And I'm assuming you are less encountering like tough you know, meeting points, as you know, ego fights. I'm assuming so. בתוך החברה. Yeah. But usually the, you know, at least in Israel and in the States, the mentality is very different, right? Yeah. It's very egocentric. It's not selfless, let's say, okay? So what would be your advice to a regular company trying to implement kindness into practice? Not coming from, you know... Quote-unquote, regular. What is regular? It's regular meaning egocentric. But that, why is that regular? קודם כל, אז אם אתה יכול לחיות עם הערכות, ערכים, אם אתה יכול לבנות חברה בישראל עם הערכים האלה, your competitive advantage will be all the much greater. כי כל אחד הולך לרצות לעבוד איתך. No, when the average is so much more inferior, when you do it better, you're going to have so much more superior in your competitive advantage. זה הזדמנות מאוד גדולה. איך לעשות את זה? תגיד לכל בן אדם בחברה לקרוא את הספר, וצריך להיות גם מי שעובד פה ומה שמי שעובד פה, להבין שזה, אנחנו הולכים לזה. role modeling, כן. וזה לא צריך להופך מאלף לבית מיום. זה, you know, you can do it. אנחנו בעולם לא מושלמים, אנחנו אנשים רגילים כמוך, אנחנו גם עושים את השקיעות האלה, אבל מאוד אינטרוספקטיביים ומנסים ללמוד מהשקיעות ומנסים להשתפר. ואם את הדבר שאמרת על לפטר, I would say that we err on the side of להיות יותר נדיבים, כי יש לנו את הכוח, החברה יש לה הרבה כוח, אז יש לי הרבה ויכוחים גם עם הנשיא של החברה, שהוא כמעט כל פעם שאני התעקשתי להיות יותר נדיבים, והוא אמר לי, דניאל, אתה עושה שקיעה, כמעט תמיד הוא היה צודק. כי יש לו ריידר מאוד טוב, ואולי אני מנסה יותר מדי, ולפעמים זה נותן לנו, בספר, אני חושב שזה בפרק 7, אני נותן דוגמה גדולה של משהו מאוד רע שקרה לנו, שאני אימנתי ואימנתי ואימנתי למישהו שעשה דברים רעה, ופתאום משהו מאוד רע קרה, אז תקרא את זה. זה קורה, אבל אפילו בזמן הזה אני חושב שבגדול יש לנו competitive advantage הרבה יותר גדול to take the higher road. ולחשוב, מישהו בא ועובד אצלך כמה שנים,
למה הבאת אותם? למה בחרת הם שיבואו? הם נתנו מעצמם. אני כן חושב שבגדול רוב העולם הם אנשים שמנסים לעשות את הדרך הנכון. ואם יש לך ערכים, ערכים נכונים של אמונה, של שקיפות, של תקשורת פתוחה וכל מה דברים שאני מדבר, בגדול most people, אפילו אם הם עשו שקיעה, תן להם או הזדמנות, או תן להם תהליך ללכת בצורה dignified. ואני חושב שכשאתה נותן מישהו ללכת, זה לא עליו שאתה צריך לדאוג, זה על האחרים שנשארים. איך הם הולכים להתייחס? אם אתה לא מקצועי איתם, אז האחרים פעם הבאה לא הולכים להיות פתוחים איתך, כי הם ראו איך אתה התנהגת איתם. אז זה enlightened self-interest. זה לא שאתה עושה את זה רק להיות נדיב, זה שאתה עושה את זה לבנות ציפיות מכולנו, how do we treat each other. כולנו גם עושים שקיעות, רק מנסים. Okay, two more questions, דניאלה. דניאל, אתם מרגישים שאורך השנים שהשותפים שלכם, הספקים, נדבקים בחיידק הזה, גם הם מוכנים להיות קיים? כן, טוב, שוב פעם, זה תהליך, נכון? זה תהליך, אבל... אני מרגיש, אני אגיד לך, אני באמת מרגיש שקודם כל זה שותפיות, יש נאמנות, יש הרגשה הזאת, יש אתגרים, אבל אני כן מרגיש שכולנו במסע, ש... to become... more fulfilled, כי אנחנו כולנו עושים מה שאנחנו יכולים to live by those values. It doesn't mean that we don't, all of us across the entire supply chain sometimes make mistakes, but I do feel that our organization is so much more resilient and so much stronger because it takes these things very seriously into consideration. ובטוח את מי שנותן לנו שירות ויודע, אני גם נותן דוגמה בספר, שמישהו שפתח לנו והוא ציפה $2,000 ואנחנו, הוא עשה עבודה מדהימה ונתנו לו הרבה הרבה יותר, כי הוא באמת נתן לנו אורך מדהים. שוב פעם, לא עשינו את זה להיות נחמדים, עשינו את זה כי רצינו שפעם הרע שיהיה לבן אדם הזה רעיון חדש, יבוא אלינו בידע שאנחנו נהיה פייר איתו. אז it's a long term way of viewing things. I'm talking about the suppliers. כן. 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 גם הם מחלקים כרטיסים של אריזות ברכבת. טוב, זה תהליך. זה קודם כל אנחנו חברה שלפני דקה היינו קטנטונים בפצפונים בילדים, נכון? ופתאום אנחנו מוצאים את עצמנו שיש לנו כוח כספי, אז רק לפני שנתיים התחלנו לבנות תהליך הרבה, לעשות אודיט של סוסטיינביליטי, רק עכשיו אנחנו לאט לאט מתחילים לנסות לעשות יותר. את הדבר של הכרטיס, לא אף פעם לא אמרתי למישהו שעשה את האריזות לעשות את זה, אבל אני מקווה שהוא קיבל אחד והוא הולך ל-howkindofyou.com ועושה את זה, אבל אני לא בטוח ש... הדבר הזה הם משתמשים, אבל אני כן יודע שהם הרבה יותר נאמנים לנו מלחברות אחרות, כי אני רואה שאיך שאנחנו מתנגדים, אז הם מתנגדים באותו דרך. מתנהגים. מתנהגים. שאלה, יובל, אני מניחה שאתה מרגיש שהשותפים שלך מרגישים שהם מתנהגים באותו דרך? כן. הוא שאל איך אנחנו מנסים שנדיבות תהיה בתרבות, ב-DNA שלנו. אז יש הרבה דברים שאנחנו עושים. קודם כל, יש משהו שקוראים kindos, שבהתחלה זה היה כל חודש שאתה יכולת לבחור מישהו אחד בחברה שהלך beyond expectations, בציפיות, ועשה משהו מדהים בשביל החברה או בשביל מישהו, אחד. אני זוכר שהאיש אחראי על מחירות של כל החברה נתן דוגמה של מישהי, של חלק אחר של החברה שעזר לו להביא את המזבדות לילד שלו באוניברסיטה. זה יכול להיות,
זה, או זה יכול להיות שקיבלת משהו מתחים בחברה, או מישהו היה צריך לעשות משהו ומישהו עזר לו. So we have kindness. ופתחנו את זה, שזה, אין לזה כבר גבול שאתה רק יכול לבחור אחד. כל פעם שאתה רואה משהו, אתה יכול לשלוח kindness לכל בן אדם, ומפרסמים אותם. ומי שהוא שמקבל הכי kindness, אנחנו גם מכירים לו, we recognize him. זה דוגמה אחת. הדרך שאנחנו מתנחגים עם אחד השני זה הכי חשוב, איך אנחנו מדברים על אחד השני, ומאוד מאוד הסטנדרט שלנו זה שה-wins, when there's a big win, זה לא שייך לי, זה לא שייך לאחד, זה שייך לקבוצה, אני שומע את זה כל הזמן, זה כמעט מטריד אותי, מפריד אותי שאני לא יכול לדעת באמת מי היה לו את הרעיון הזה, כי אני רוצה לפעמים אם רון חשב בצורה הזאת, עוזר לי להבין את זה כדי לשאול אותו פעם הזה, אבל רון אף פעם לא אומר לי, זה היה אני, זה הקבוצה שלי, זה הקבוצה שלי. אז באמת זה, it's all recognizing the הצוות, ואני יכול להמשיך. דפן, one more question, מביני? כן, האם הפעילות שלך היא לא מיועדת יותר לבעלי אמצעים, חברות עשירות ולחברות גדולות? האם זה ניתן ליישם את זה? גם לחברות קטנות עם אמצעים מוגבלים. ההפך, ההפך. אנחנו התחלנו כחברה בלי כסף. כמעט לא הקמתי קיינד. קיינד התחילה במצב הכי גרוע של העסקים שלי, וגם של החיים שלי. כשהתחלתי קיינד, זה היה שנה שאבא שלי נפטר, ואבא שלי היה הכל בשבילי. הוא היה והיה קשה, ובשנה הזאת היה לי קשה לשלם את המשכורת לאנשים, והיה לנו כאן משקיעות בחברה הקודמת של פיסבוקס, והיה לנו מספיק כסף, והיה יכול להיות שאני הייתי give up? מבטר. שהייתי מבטר והולך, אוקיי, אני הולך לעבוד אצל מישהו אחר. Kind was born out of some of the toughest circumstances, וזה מאוד מעניין להסתכל באחורה ולחשוב על זה, שבאמת, באמת, באמת, I was this close to give him up, and then kind took off. ושהתחלנו את kind עם ה-DNA שלה, היינו, לא היה לנו כסף, לא היה לנו כלום, זה היה חמישה אנשים, ורעיון, ואני חושב ש במיוחד שאתה חברה קטנה ואתה צריך להתחרות עם חברות יותר גדולות, אתה צריך לחשוב עם גם וגם. Because that's it will level the playing field. במיוחד שיש לך כישרונות, כדאי לך to come up with דברים מאוד יצירתיים to win. בנוסף לזה שחברות קטנות, קל לשנות את התרבות הארגונית, הרבה יותר מאשר לספינות משחטת הענקיות האלה, שם זה כבר תהליך הרבה יותר מורכב. אוקיי? Okay. Do we have time for book signing? כן. אוקיי. So, first of all... לא, ג'וליאנה says לא. No? אוקיי, so לכולם יש ספר ביציאה, אנחנו נשמח... זו מתנה מדניאל והצוות שלו. ותודה לכם שזה לג בעומר. It has been, דניאל זה היה מרתק, and mind blowing, and I'm sure it gives a lot of inspiration to people over here.